כולם. איפה הכפיים שלכם? הזמן את השנים יחניס, לא קצת בינה בהלב מכניס, אבל ישנם דברים שהוא עוד לא גילה. האם יפרח לי עוד שוש, האור יושן, האם בסוף הדרך מחכה תשובה? איפה התשובה שלכם? ואיך נדע אם יש תקווה? סקסנבו, אם יש תשובה. ואיך נדע אם יש תקווה? סקסנבו. לאן הולכת הבסילה? לאן נמשכת התפילה? ומי ישיב לשאלה? ומי נשמע? ומי יפתח לי לבבות? ואם אלך, האם בסוף הדרך מחכה תשובה? איפה כפיים? ואיך נהיה? סקסנבו, נמצא תשובה.